כתוב בגמרא שלפני הגאולה יהיה מבוכה ובלבול מאוד גדול בעולם. לא נבין, אין מה שהרבה דברים שקורים בכלל העולם, בעם ישראל, וגם כל אחד בחיים הפרטיים שלו, יש הרבה דברים שקורים שאנחנו לא מבינים אותם. ויש הרגשה, לפעמים, יש הרגשה שאנחנו מאבדים את השליטה על, על מה שקורה, על החיים שלנו, על המאורעות של החיים שלנו. בספר המידות אומר רבנו שאחת העצות החזקות להמתיק את הדין ולהרגיש את, שאנחנו נמצאים עדיין על הקרקע, זה אמירת המזמורים של התהילים. יש מזמורים מיוחדים בספר תהילים שכוחם גדול מאוד להמתיק את הדינים. אחד מהם זה מזמור עין זין. למנצח על ידותון לאסף מזמור קולי לאלוהים ואצעקה. העניין של הצעקה, להתחבר עם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא דרך התהילים, זה אחת העצות החזקות ביותר שהדור שלנו צריך להיאחז בו. ועל זה נאמר במשנה, בגמרא, מובא, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. איך אנחנו יכולים להישען? אומר רבנו, על ידי שאדם מרבה, וכל אחד לפי יכולתו, להגיד את התהילים, על ידי זה הוא מתחבר. מתחבר בחזרה, מתחבר בחזרה עם המציאות. ועל זה נאמר, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. איך אנחנו מתחברים עם רוח אלוקים מרחפת על פני המים? על ידי שמתחזקים באמירת תהילים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.